שנה טובה הייתה, איזה יופי. מיוחדת, מיוחד. מה יהיה שנה הבאה, מי יודע, אני אפשר לדעת. אני הולך להיות גרוע יותר, יותר טוב. כנראה שלא נדע, כנראה שזהו, זה נגמר, חבר'ה. לא, די, זה סוף, לא יכול להיות. סתם, לא, די, שרדנו הכל, חבר'ה. כאילו... לא כל מה שאנחנו שרים שווה. סתם נו, הכל אותו דבר, חבר'ה. אתם יודעים כאילו איזה שנה שזה יהיה, וכאילו... על שפת הנחל. לא משנה אם אתה על שפת הנחל, אבל... סתם, לא יודע איך הייתה השנה שלכם. למה אני... היא הייתה מאוד מאכזבת. היא הייתה שנה מלאת תהפוכות. מדצמבר האחרון ועד דצמבר הזה אני עברתי מחיפה לירושלים. טעות מרה. אבל אני מפצה, אני כמעט כל סוף שבוע. טעות עוד יותר חמורה. מי רוצה לרקוד ולס? כשהייתי בן 17 זו הייתה שנה כה טובה. הייתה שנה להבריז מבית ספר לאכול בורקס וקיוב. התחבנו מהבנות, לא ידענו מה נעשה. כשהייתי בן 17 אז יקרס, אל תעשה את התור הזאת. אחרי זה הצבא כאילו, אתה יודע מה? לא חייב, לא חייב. אתה צריך לצאת, לתקשר עם אנשים, אל תסתגר, זה יכניס אותך לדיכאון. ושוב לצאת קצת מהבית, וזה ידקר אותך, אל תסתגר. אל גם תריב עם אשתך. לא, אל תריב עם אשתך. לא, כי כאילו זה, כאילו מה אתה עושה? אני... זה הכל נגמר ואתה מאבד תקווה ו... לא. זה מה שלי לפחות היה, שהייתי בן 35. שזה שבע כפול חמש.
וגם הימים מדכים. איזה יופי.